all of the businesses crashing and there being no work. הוא רוצה לשאול לגבי זה שעכשיו אין עבודה וכל העסקים מתרסקים. נו, אני אמרתי את זה מזמן, שלא יהיה עבודה. אפילו שהעסקים לא יתרסקו, לא יהיה עבודה. אפילו נגיד שאנחנו מתקדמים, וכמה סין יכולה לייצר, כמה אנחנו צריכים לקנות, כמה. יש לזה סוף. הרצון שלנו כבר לא רוצה את זה, זאת אומרת, יש כמה סיבות למה אנחנו מגיעים לשבירה, סיבות טכניות. נו, אז מה? כן. השאלה, in spirituality, it's a law that we have to work. Even if we don't have money, we have to have a job. אנחנו לומדים מרוחניות שאנחנו חייבים לעבוד. גם אם יש לי כסף, אני עדיין חייב שתהיה לי עבודה כדי לעבוד. אנחנו צריכים לעבוד לרוחניות. שלב הבא של האנושות, שהיא תעבוד בעבודה רוחנית. נקודה. זהו. והעבודה הגשמית יהיה לנו ללא שום תורך. הכל נעשה על ידי השכל ופרינטרים ואוטומטים. העיקר העבודה, יש חלק קטן, יש חלק מהאנושות שלא מסוגל לשום דבר. הוא כאילו ישמח לעבוד בשירות. אבל רובם צריכים לעבוד במאמץ הפנימי הרוחני. זאת עבודה בדרגה הבאה של אנושות. וזהו, לזה אנחנו מגיעים. עד שבדרגה הבאה הזאת הרוחנית שאנחנו נתחיל להתאמץ ולהתקלל ביניהם, אנחנו נגיע למצב שהעולם הזה הוא כאילו מתאדה, נעלם כענן, ונשארים אנחנו רק ברגשות, ולא בעולם המדומה שהרגשות האלה מציירים לנו מציאות. ככה זה התפתחות, אין מה לעשות. But in the meantime, if we can't find a job, we can't do the spiritual work. אבל לעת עתה, אם אנחנו לא יכולים למצוא עבודה גשמית, אז אנחנו לא יכולים לעשות עבודה רוחנית. מי אמר לך את זה? תתארגן את העולם בצורה חדשה, נכונה, ואתה תראה שיהיה. מה תעשה עם כל המובטלים? מה תעשה עם כל האנשים האלה שנמצאים עכשיו ללא עבודה? יש כבר מחקרים שמדברים על המצב הנוראי שהאדם נמצא ללא עבודה ונמצא בבית. גירושין וסכסוכים גדולים בבית, הוא מאבד את הצורה שלו, של האדם, הוא הופך להיות לאיזה, זה משהו נורא. אדם שלא מסודר, שלא חייב לשום מאמץ, זה יותר גרוע מחיה. כי חיות מהבוקר עד הלילה, אתה ראית סרטים של החיות, מהבוקר עד הלילה כל הזמן מחפשות איפה לאכול, איפה להזדבק, איפה לבנות משפחה, איפה לעשות לעצמם מקום נגיד לחורף, איפה צאצאים ככה וככה, כל הזמן נמצאים בחיפוש, כל הזמן נמצאים במאמץ. אפילו שיש להם זמן הפנוי כביכול, אז יש להם משחק, שממשחק זה גם כן לא משחק. על ידי זה הם קובעים קשר ביניהם, בלהקה, בקבוצה, בפרייט, בכל הדברים האלה. אתה מבין? הכל מסודר. אתה פעם ראית נמלה שהיא ככה שוכבת על הגב ולא עושה כלום? כן, כוס בירה, מעשנת ומסתכלת על הכדורגל. אתה ראית פעם דבר כזה? נו. כל הזמן, אדם הוא היחידי שהגיע עכשיו למצב שחייב לעבור לעבודה רוחנית, מסיבית, בקשר בין כולם, לארגן כל האנושות בצורה חדשה, ובינתיים ככה, סטלבט, שום דבר לא עושה. זה נורא, זאת נפילה, היא תעשה ממנו יותר גרוע מחיות, יותר גרוע. ויהיה התמרמרות מאוד גדולה, הוא יאבד את העשתונות,
הוא התחיל להשתגע, כי השיגעון יגיע למוח מתוך זה שלא ממולא בשום דבר, שלא מחויב, שלא מקבל פקודות, שלא מחויב לעשות. והוא יאבד את החושים שלו. כמו שאתה נגיד לא עובד איזו תקופה, חודש, חודשיים באיזו עבודה, זה נשכח ממך. אתה מבין? אז הוא יאבד את החושים שלו. הוא לא יוכל להתקשר עם אנשים אחרים. הכל יתחיל בו ככה לצנוח, לשקוע. לקבוע, בסדר, נו. בקיצור, ככה לרדת. ואתה תראה מישהו ככה, דמויות האלה, זומביות כאלו.